אני אומר, אני לא יכול לחוות כזה דבר. אני מביא לו דוגמה. לדוגמה, כשאתה בחלום, אתה מבין שזה שאתה חושב שאם אתה פה שנה, זה לא אומר שאתה נמצא פה שנה. זה רק לצורך ההמחשה, זה לא הוכחה, זה רק לצורך ההמחשה. נכון שבחלום אתה חווה את זה. עכשיו, בחלום אתה בטוח שהיית פה, ואתה עכשיו נמצא פה שנייה. אותו דבר, שתדע לך שגם פה, זה שאתה... עכשיו, זה לא הוכחה, אני אומר, בעיקרון, מצד האמת זה נכון. איך את יודעת שהיית אתמול, איך את יודעת שמכירה אותה? כי יש לך זיכרון. אולי את לא מכירה אותה ורק שיש נכנס לך זיכרון. את לא יכולה לדעת. ומעצם זה שיש לי זיכרון, זה קשור בזה שיש זמן. זמן, כן, זה אותו דבר. עכשיו, ואתה מאמין שמה שאתה זוכר משקף את האמת. אתה מאמין שאם אני זוכר שאני מכיר אותו, אז כנראה שאני מכיר אותו. אתה מאמין שאם אתה זוכר שזה קרה, כנראה שזה קרה, אבל אתה מאמין שהזיכרון שלך הוא אמיתי. זה רק עניין של אמונה, לא מעבר. זה הזקן בעצם? כן, זה נקרא שאתה זקן. בן אדם מאוד זקן. כמה זמן אתה קיים? חי פה כבר המון זמן. ואם אתה לא מספיק זקן, אתה הולך למישהו שעושה שחזור גלגולים, אז הוא מגלה לך שאתה עוד יותר זקן. אומר לך, אתה לא זוכר מה קרה אתמול, אני אזכיר לך מה קרה לפני 100 שנה. הוא הופך להיותך לעוד יותר זקן. הוא משגע לך את הראש עוד יותר. אתה כתבת בספר, זה זקן במשהו נוסף על זה שם, שזה טוב. אני לא יודע מה כתוב בספר. עכשיו שנייה, אבל, אתה רוצה לדעת מצד האמת כמה זמן אתה נמצא פה בחדר? פחות מרגע. כי לפני פחות מרגע, היית בכלום. היית בשום מקום. ופחות מרגע אחד, נהיה חדר ועולם, ואנשים וזיכרון ותחושות הרגשות, מה שאתה רוצה. עם התחושה שאתה נמצא פה כבר 1,000 שנה אחורה. כן, אבל זה מצווה לך עם התחושה... רגע, אבל זה מצווה לך עם התחושה של ההמשכיות. אתה בפחות מרגע אחד נוצר לך תחושה שהעולם קיים אין סוף זמן אחורה. מסכים, כמו המוחת הגדול, חור שחור, בום, כל העולם קיים, בום, כל העולם הולך אחורה. כן, אבל זה לא לפני 14 מיליארד. כן, אבל 14 מיליארד זה עכשיו. אבל זה לא רק 14 מיליארד, כי 14 מיליארד זה היקום שלנו. אין סוף זמן פה. נכון. מה בשאלה אחרת? רגע, היא רוצה לזה. זה הרצור משוב, זה הרצור משוב. אין עולם, כאילו, זה בו זמנית, אבל זה, נכון? יש, מצד אחד יש את האין עולם, שזה כאילו רצור. מצד שני יש לך ושוב, את הצמצום שאתה כבר קיים אין סוף זמן, שזה שני הפכים. זוכרת, יש לנו את הסיבת הוצאה. מה זה רצור משוב? רצור ושוב. רצור זה לרוץ, ושוב זה לחזור. רוץ ושוב. אתה יודע מה זה עונש פולקו? כן, בעצמם עשו לי את זה הרבה. לא, יש את זה בסרט, שאומר לו תדגים לי, אז זה מה אומר תדגים, אתה לא מכיר? אוקיי. אה, עם ספיחס? לא, בספיחס. רצו ושוב. עכשיו, את מבינה, זה כמו הסיבה תוצאה. יש לך שתי פרספקטיבות. אחד אומר, עכשיו זה תוצאה של התוצאה, התוצאה של הקודם, עד עם סוף. יש אחד שאומר, זה עכשיו נוצר. יש אחד שאומר, זה אחד. מה, אתה רצו ושוב כאחד? תמיד יש רצו ושוב? כן. אין אתה שיש רק רצו? אין. למה? כי אם יש רצו. זה מה רצו בגלל. אם יש רק רצו. אם היה רק... אם היה רק רצו. אם היה רק רצו, לא היה רק דבר אחד. אין משמעות הרצו. אם היה רק רצו, לא היית קורא לו. לא היה סום. לא היה סום. אם אתה מסוגל להגדיר אותך... מה לך למה להשוות את זה? אבל יכול שישוב קטן לרצות גדול. זה במינונים זה כבר לא משנה. במינונים זה כבר לא משנה. יכול להיות. בתפיסה, בחוויה, בהבנה. כמו שבן אדם אומר שהוא יודע, אבל יש לו קצת שהוא לא יודע. זה אחד, זה ביחד. עכשיו, כשאני אומר עכשיו זיכרון את זה במצרים, אני מתכוון שהשוב גדול והרצות קטן? כן. כן? כן. יש אנשים, תבין, אני בן אדם שאני בעד זיכרון. אבל אני בעד שתזכור מה היית, אני עושה שחזור גלגולים. אבל אני משחזר לך מה היית לפני שהיית גלגול בכלל. נגיד שאתה הולך לשחזור גלגולים לדוגמה. ומישהו משחזר לך מה היית לפני 100 שנה, ומה היית לפני 1,000 שנה. מה זה מעניין? מסתכל. הנה, רגע, תעצור, רגע, תעצור. הנה, עכשיו, הבנת למה זה מעניין? כי אני אשחזר לך מה היית לפני אין סוף זמן. מה הייתי? אלוהים. אלוהים. אחד. אתה מוכן להסביר לי מה... לכן זה מעניין, הבנתם את הספר של זה? מה זה היית? רגע, רגע. השחזור גלגולים זה הלבוש, החיצוני של האמת. הוא הלבוש של החיפוש של מי הייתי קודם. כן. מה הקבע אחרי לו? אמרת
שהשוב ביציאת מצרים יותר גדול מהרצון? הכוונה היא שכשאתה זוכר את יציאת מצרים, אתה בעצם מתעסק בפרספקטיבת זמן. אתה לא בודק מה אלוהים אמר לי לעשות היום, אתה אומר מה הוא אמר לי לעשות לפני 3,000 שנה. זאת אומרת, אתה יותר בבשוב מאשר ברצוע, אתה יותר בפרספקטיבה של זמן מאשר בפרספקטיבה של התהוות חדשה. אז אם ככה, אני רוצה לשאול אותך למה אתה מתכוון, כי אני אף פעם לא מבינה במדויק, שאתה אומר, יציאת מצרים, זה לא היה בדיוק, משה רבנו, זה נושא אחר, שהוא אמר, התכוונתי בהנחה שזה היה, אבל זה גם לא היה. לא היה מה שסיפרו, ואם היה אין לזה משמעות. אז זה מה שאתה אומר עכשיו, אני רוצה להבין. זה בנושא אחר. תרשמי, זה לפעם הבאה, סליחה. זה רשום. אמרת שיש לי זיכרון. ואם זה יש לך באתר, תכתבי משה רבנו ותמצאי. מה, לא היה יציאת מצרים כאילו? לא, היה. אבל כאילו, אולי, בזמן, זה כאילו, היה. זה ניסוד, זה ניסוד. היה לא משה רבנו, אלא היה או לא היה? תקשיבי. לפתוח את משה רבנו באתר. היה או לא היה, זאת לא השאלה. כי גם אם עכשיו יש יציאת מצרים, גם אם עכשיו אלוהים במתן תורה צועק, אני אלוהים מבקש ממך על יד, אני אך תפילי, אני אומר לו, לא רוצה. אני לא צריך שתורה, הם מתווכחים אם היה או לא היה. אני אומר, גם אם היה, אין איזה משמעות. למה? יש איזה רצון. כי אם הוא מדבר איתי, הוא לא אלוהים. ראית איזה יופי? אלוהים פועל מתוכי. זה לא קשור מה שבחוץ. הוא לא חיצוני. הוא גם רוצה שהוא יענה לו, ככה לא רוצה לשים או לעשות. אני לא מתווכח. הם מנסים להוכיח שהיה. אני אומר, גם אם עכשיו יהיה, אין איזה, גם אם עכשיו, עכשיו, עכשיו יבוא, עכשיו פה יבוא, ההר יתגלה. מה קורה שאני סתם במתוסקרנות עכשיו? מה קורה שאתה פה? חי. אותו דבר, רק צורה אחרת. אם אתה עכשיו עובר לחדר ממול, מה קורה? בחדר ממול. אז אתה בחדר ממול. צורה אחרת, במקום הזה. לאן אני הולך? אני מת. תראה, מה קורה, אם אתה מתעורר מחלום, מה קורה לך? מה קורה לאום שעה בתוך החלום? מתעורר, חלום אחר. יפה, הבנת? או שאתה זוכר, ואז אתה בחלום, או שאתה בחלום. זה כאילו בבודהיזם, כל זה אומרים, שאתה צריך כאילו, המחשבה האחרונה שלך, זה יהיה כאילו אתה, אין קשר, אין קשר. זה קשור חלקית, הם מתכוונים, אבל זה נכון גם פה. אתה יודע מי אתה? רגע, אתה יודע מי אתה עכשיו? המחשבה האחרונה שלך. נכון. נכון, אתה תמיד נכון. רגע, כאילו, אבל שנייה, אבל זה לא פעם צריך להיות. רגע, כל אחד בפני עצמו. אבל אז אומרים כאילו שאתה לא כאילו המחשבה, כאילו הרגע לפני שהיית. תקשיב, הם, עזוב, עזוב. לא, כללי, עזוב אותם, עכשיו אני איתך. כן. הרי, אם אתה אומר, כאילו, המחשבה שלי הייתה כאילו לפני, נכון? מה שהייתי? אתה, מה שאתה חושב שהיית לפני רגע. אם לפני רגע היית חושב שהיית פעילה... אבל זה לא נכון, כי לפני רגע זה לחוד, ועכשיו אני לחוד, וכל רגע אני לחוד. נכון, אבל הזהות שלך עכשיו היא בנויה על סמך מה שאתה יודע על עצמך. נכון, ואיך אני קוטע, אתה עושה את זה פעמים? על ידי הבנה. אם אתה מבין שכל רגע זה אחד חדש, אז כל רגע זה אחד חדש. אני כן... אני יכול לראות... וכל מה שאנחנו מדברים פה זה שכל קטן. כל מה שאנחנו מדברים פה זה שכל קטן. כי מעל זה אתה לא מתעסק בזה בכלל. למה? כי אתה לא מתעסק בזה, כי זה לא משנה, ככה, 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 אחד, לפני, אחרי, מה זה משנה? כי פה זה כדי שנבין קצת, אבל בסוף, ביום יום, אין לזה, מה זה משנה? נוצר אתמול, נוצר מחר, טוב, רע, לפני, אחרי, אלוהים, קדימה, מה זה משנה? גם זה לא מציק לך. אין לך שאלה. רגע, שנייה, שנייה. אתה הבנת? גם זה לא שאלה, אם אתה אלוהים ואתה שואל את עצמך, אם אתה אלוהים ואתה שואל את עצמך למה אני חי, מה התשובה? אין פה תשובה, כי אני אלוהים. לא, אם אתה אלוהים ואתה שואל את עצמך למה אני חי, אתה כל הזמן חי, למה אתה חי? אלוהים כל הזמן חי? כן. למה הוא חי? לא יודע. אז זה לא יודע, גם בסדר, גם מספיק. אלוהים, לא יודע. אבל אני רוצה משמעות לדעת למה אני חי. למה המשמעות של אלוהים חי? מה אתה שעכשיו סתם נובע להגיד על... תתרכז. מה המשמעות של זה שאלוהים חי? יש לזה משמעות או אין לזה משמעות? אין לזה משמעות. אז איך יכול להיות שלך יהיה משמעות? אם לאלוהים אין משמעות, איך לך יהיה משמעות? כי אני גם אלוהים אבל. אם אתה אלוהים, אז אין לזה משמעות. אבל אם אתה מסתכל על זה מצד הנפרדות, מצד... משמעות זה לא טוב, משמעות זה לא הפוך, יש משמעות מלאה, עולם לא, ומצד שני, אין שום משמעות. רגע, אבל אתה פספס משהו, אבל משמעות זה דבר תפל. שאין לך משמעות, אז טוב לך בלי סיבה. זה הפוך. כשאתה אומר, יש לזה משמעות, אז אתה תפחי איזה חיים תפלים, זה משמעות. כשאתה אומר, אני לא צריך משמעות, אין משמעות, לא צריך משמעות. לא כפוף. אז אתה משוחרר מהמשמעות. לא צריך משמעות. אני אגיד, אם שתגיע לך, כאילו, מה ההבדל בין טוב לרע? אין משמעות לשתיהם בכלל.
לא רוצה, לא את זה ולא את זה. לא מצא את זה. זה הצ'קרה. לא רוצה את זה. כאילו, טוב, טוב, דבר אתה. אני, זה כבר... שאלתי עם הזיכרון, זה לא פרקטיקה. זאת אומרת, עזוב ש... מה לא פרקטיקה? עזוב שעד עכשיו שום דבר לא היה, מהרגע הזה נוצר הכל. בזיכרון. אוקיי. זה בסדר, מובן, מובן. עכשיו, זה ברמה של האלוקות. למה אתה אומר אלוקות? אתה גם קודם בהפסקה קראת אלוקים, נכון? כי זה משהו. רגע, אבל זכותי לשאול אותו. יש שם מוכר חבוי. ואתה קודם, אני אסביר לך. אסביר לך מה רע בזה. זה סוג של הכחשה עצמית. אתה יודע למה אומרים אלוקים ולא אלוהים? פחדים. זה אתה אומר. אני אסביר לך. תקשיב. בתורה כתוב אלוקים? בתורה? כתוב אלוהים, נכון? אין אלוקים בתורה. תחפש בתנך לא תמצא. בסדר? אלוקים זה מילת כבוד. לא נעים להגיד לו אלוהים. אל אוקיי. אז אתה בכלל מדבר על מישהו אחר. אל אוקיי. לא, רגע, אני רוצה להגיד משהו. המילה אלוקים, מי שאומר אותה... זה לא אתה אומר, לא אתה משקש שאני אגיד ברוך השם, אני אגיד מה ברוך השם, זה שם. ברוך אלוקים תגיד. לא, לא אלוקים, אלוהים. אני רגע רוצה להגיד משהו. אני רגע רוצה להגיד משהו, שמישהו אומר את המילה אלוקים, הוא כופר, למה הוא כופר? כי להגיד אלוקים, איפה נובע המילה אלוקים? שאתה אומר, אני מכבד אותו, אני לא רוצה לקרוא לו בשם הפרטי, אני אקרא לו בשם של כבוד. אבל זה בעצם, כשאתה אומר למישהו, אני רוצה לכבד אותו, אתה בעצם אומר, אני רחוק ממנו. הוא מעליי. אבל זה אתה. מה, אתה מפחד להגיד את השם של עצמך? ברור שלא. אז מה אתה קורא לו? ברגע שאתה אומר, אני מפחד להגיד את השם שלו, אני מכבד אותו, אתה כאילו אומר, זה לא אני. אז אם זה לא אני, אז אתה כופר בו. זה פח החבוי. אבל לא, באתי להגיד שזה כאילו, אתה כאילו מכבד אותו. שנייה, רגע, שנייה, אתה כאילו מכבד אותו בעצם ביסטר. אני מבין את זה, אבל יש פה פח. הידעת לי את העניין עוד יותר. כן, תקלטו, תקלטו, זה כמו שמנדם שואלים אותו מי אתה, הוא קורא לעצמו שם אחר, הוא אומר, לא נעים לי להגיד את השם של עצמי. בדיוק. מה, אתה פסיכי? זה אתה, זה אתה. לא, הוא רוצה להיות דיסקרטי. אבל תתפלא, אבל תתפלא שהאלוהים רוצה לשמור על דיסקרטיות, לכן הוא בלבל פה את כולם. שאלה שלי אחרת, שאלה שלי אחרת. שאני זוכר דבר שהיה בעבר, כן? ונותן לו משקל. זאת אומרת, כאילו, התודעה שלי... אם לא היה לו משקל, לא היית יודע מה זה שולחן. בסדר, והתודעה שלי מייחסת לו חשיבות מסוימת. כלשהי. כן, והחשיבות הזאת היא... היא יכולה להיות טקסית, יכולה להיות כל דבר אחר. אוקיי. עכשיו, השאלה, אם זה לא חשוב, אם, זאת אומרת, מה רע בזה בתור פרקטיקה? זאת אומרת, להבין, כן, את היחסיות שבין עבר, הווה, לעתיד, שיש משמעות לזיכרון. מה אתה שואל, לא הבנתי, מה השאלה? זה שעכשיו קבעו חז"ל, כן, שבפסח תזכור את יציאת מצרים. אוקיי. דוגמה. למה? כי בתקופה הזאת נעשה איזשהו נס. הנס הזה הוא בדיוק כמו הנס שקרה לי כששרפתי פה זגות הדלת. נכון. לא משנה, בדיוק אותו נס.